טוב מאוד וחודש טוב מאוד, כסלו בפתח, חודש של אור וניסים. אז יהיו פה כאלה, חבר הכנסת מיקי זוהר יהיה פה, אחרי המילים הטובות שאמרה עליו השרה מירב כהן בשבוע שעבר, יהיה לו רף גבוה מאוד להגיע אליו, נראה אם הוא יעמוד בזה, גם עדי זינגר תהיה פה, אבל תראו את זה, איזה שמחה, כנס השלוחים המסורתי, נערך השנה בניו יורק, עם 5,000 שליחי חב"ד מ-105 מדינות, אבל הפעם הם עשו את זה, כל אחד ממחשבו הוא. אוקיי, כנס זום שכזה, את התמונה המסורתית שבה כולם מצטופפים בפריים אחד, הם החליפו לאלפי ריבועי זום כאלה, שעליהם היה רשום מנחם מנדל, אלא מה? אבל כמו שאני מכיר את החבר'ה האלה מחב"ד, בטוח שהיה שמח ושהם לא ויתרו על ההתוועדות המסורתית, נכון? בסוף כל החסידים וגם המיקרופונים שספגו את די הלחיים לחיים, קמו לשיר את איי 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 יחי אדוננו, אך איזה שמחה, אין על חב"ד, אין. אוקיי, שימו לב ליונה הזו, כן, אוקיי, אפרופו שלום ושמחה, היונה הזאת נמכרה בכמעט 2 מיליון דולר, זה לא היונה של נוח, לא, זו לא היונה של נוח, זו יונה מהירה מאוד, היא נקנתה על ידי קונה סיני אלמוני, זו יונת מרוצים, ואני שואל, למה דואר ישראל לא קנה אותה? זה אחלה יונת דואר, נכון? זה היה מייעל את השירות. היא בטח הייתה כבר עובדת באינטרנט על פס רחב, הכל היה מגיע בזמן, אך, הקונה הסיני בתגובה, זאת ארוחת הצהריים הכי יקרה ששילמתי עליה עד כה. אני מקווה שזה יותר טעים מהטלף שהוא אכל בחורף שעבר. אוקיי, מטייל בשמורה במדינת וושינגטון בארצות הברית, קם לתחייה אחרי שהרופאים קבעו את מותו. וואו, לא ברור. אם את דום הלב הוא חטף לפני או אחרי שהוא שמע על תוצאות הבחירות שם, אבל כנראה שממתי טראמפ יטיס אותו מהר, יכול להיות שזה יהיה הכל שחסר לו. אגב, להביא אנשים מתים לקלפי זה טריק מעניין הדבר הזה. לא זוכר איפה שמעתי על זה פעם. לא יודע, מה שבטוח שאנחנו באמת מאחלים לכולם בריאות, ושאין ייאוש בעולם כלל, רק בריאות ושמחה. אם חושבים על זה כמו שצריך, ואין כמו שמן זית זך, לבריאות. שימו לב לידיעה המשמחת הזאת, נוער ממעלות תרשיחא יצאה למסיק זיתים, והם יתרמו את כל השמן שהופק שם לתושבי העיר. ממש השמנה והסלטה של הנוער. שם טוב משמן טוב. שלום לאמיר אבוקסיס, מנהל מחלקת הנוער בעיריית מעלות תרשיחא, ולהדר סופר הקומונרית, נכון? מסניף בני עקיבא בעיר, הדר סופר, שלום רב. אהלן, מה נשמע? מה שלומכם? בסדר גמור. סיימתם עם המסיק? אנחנו עדיין במהלכו, אבל כן. כן? ומה, כמה יצא לנו עד עכשיו? כמה זיתים ככה כיתתנו? נראה לי שכמה אלפים. כמה, בליטרים כמה יוצא? אנחנו עוד לא יודעים. אנחנו באמצע עדיין. אוקיי, אנחנו מאחלים לכם הצלחה, תמשיכו לעשות דברים טובים. שאלה, מאיפה בא הרעיון? דווקא למסוק זיתים ולתת אותם למי שצריך, לתושבי העיר. כן. מאיפה בא הרעיון? מה זה? מאיפה הרעיון הזה? מאיפה הגיעה המחשבה? הרעיון הזה בעצם נוצר בשיתוף פעולה בין חברי הסניף, חברי הבית שרצו לעשות התנדבות חקלאית, לבין אנשי עירייה, אנשי מחלקת הנוער והישיבה התיכונית. בעצם יש פה שילוב של כמה גורמים בעיר, חינוך בלתי פורמלי, חינוך פורמלי, ונוער שרוצה לעשות טוב, ובעצם משתמש במשאבים שקיימים בעיר לטובת שאר האוכלוסייה. אין עוד עצים? אין עוד שם? אין שזיפים, מנגו, ליצ'י, פסיפלורה? רק זיתים. הלכתם רק על זית. איך? אני אומר, הלכתם רק על זית, אין שם מנגו, פסיפלורה, ליצ'י. זה בשלב הבא. אוקיי, ואיך התגובות של האנשים שמקבלים את תוצרתכם? אז זהו, אנחנו עדיין במהלך המסיק, אבל אני מאמין שברגע שנחלק, אז יהיה תגובות טובות. יש איזה מסקנות שאתה מסיק מהמסיק עד עכשיו? מסקנות שאני מסיק מהמסיק? זה שיש לנו נוער נפלא, שמתנדב בכל מקום בעיר. כרגע זה במסיק, אבל במהלך הקורונה בכל העיר נמצאים בני הנוער, גם מתנועת בני עקיבא, גם מהצופים, גם כאלה שלא בתנועות נוער, מתנדבים בכל העיר, ואנחנו גאים בהם.
אנחנו גאים בכם, אמיר והדר היקרים, תודה רבה. אין ספק שאתם מוכיחים למה עם ישראל נמשל לזיתים. נכון, יש גם אור, גם שמן, גם אפשר לאכול, וגם רוח טובה ושמחה. כל הכבוד לכם, תודה רבה. תודה רבה לכל השותפים בעיר, וגם לכל חברי תנועת בני עקיבא לתת מוטיבציה להמשיך ולעשות. זה מאוד משמעותי, ובטח בתקופה הזאת. תמשיכו לעשות טוב מאוד, ותשמרו לי כמה זיתים בצד, אולי אני אבוא לקחת איזה בקבוק. תודה, תודה, אמיר והדר, ועכשיו איתנו באולפן. הוא היה שחקן כדורסל, מתווך נדלן, סגן ראש עיריית קריית גת, משפטן, שני תארים יש לו, ואת כל זה הוא הספיק עד גיל 35, אז הוא נבחר לכנסת. קבלו את יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת מיקי זוהר. לכבוד הוא לי, מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה. תודה שפינית את הזמן בשבילנו. לכבוד הוא לי. איך אתה מרגיש בימים אלה? ימים מעניינים, מאתגרים. אני חושב שגם ימים של הכרעות, בהם נדע אם אנחנו ממשיכים לכהן בממשלה הזו, או שמה הולכים למערכת בחירות נוספת. אני מניח שהדברים ייחתכו בקרוב, בשבועות הקרובים. מה מסעת נפשך? איפה היית רוצה לראות? אני הייתי רוצה שהממשלה הזאת בכל זאת תישאר, עם כל הקושי ובאמת אי-הבנות והרבה מאוד אי-הסכמות עם כחול לבן, עדיין בעת הזו אנחנו כן היינו רוצים להמשיך לקיים את הממשלה, אולי אפילו להגיע איתם להבנות. אם זה יקרה, אנחנו נשמח. אם לא, נלך לציבור, נבקש ממנו את התמיכה, ואני מקווה שהציבור יביע בנו את האמון שוב. שמע, ראיתי שהיה לך סוף שבוע עמוס מאוד, גם בכל העיתונים, בכל הכתבות, במגזינים, בתוכניות הכי רציניות, ליוו אותך תקופה, והנה יש לך זמן גם בשבילנו. אני חושב שהכל התחיל פה, אגב, כשהייתה פה השרה מירב כהן לשוויון חברתי, ודיברה עליך מאוד יפה. האמת שזה ריגש אותי, אפילו שהתעפתי את זה בטוויטר. בוא נראה את זה שנייה, אפשר לראות רגע את מה נאמר עליך כאן? קודם כל, אני חושבת שהדמות הציבורית שיוצאת החוצה של מיקי זוהר היא לא מישהו באמת. הוא בן אדם מאוד מאוד נחמד, מצחיק, אדיב. יצא לי כמה פעמים אפילו שהוא עודד אותי ברגעים קשים בפוליטיקה הישראלית. ואני חושבת שהוא יותר רגיש מאיך שאנחנו רואים את זה כלפי חוץ. ואני מאחלת לו שהציבור יזכה לראות את האופי האמיתי שלו. מה, אתה כזה רגיש? האמת שכן, אבל אני חייב לומר שזה ריגש אותי מאוד. אני שמח, זאת המטרה שלו. לשמוע את הדברים, ואני חושב שעשיתם דבר יפה פה, כי כל יום אנחנו עסוקים במאבקים, מה שנקרא, מי יותר חכם, מי יותר צודק, מי צריך לנצח בקרב הפרלמנטרי הבא, אבל בסוף אנחנו בני אדם, אנחנו שותפי גורל, המדינה הזאת היא מדינה של כולנו, אנחנו צריכים לחיות פה יחד, להצליח לסגשג ביחד ולפרוח ביחד, והדברים האלו מזכירים לנו שיש גם פרופורציות שיש בחיים, גם בן אדם, ולא רק מאבקים כל היום. נכון, ואני כאילו, יש לי תחושה שאתה קצת שינית את מה שנקרא, חישבת מסלול מחדש אולי. כי באמת, עשית המון דברים בגיל צעיר כבר, כסף בנדלן, ובגיל 19 התחתנת וארבעה ילדים, ויושב ראש הקואליציה, ואני חושב, בגיל 34 כבר חק, המון המון דברים, ואומרים עליך שאתה בולדוזר ומאה אחוז סוללה, וזה, ומצד שני אומרים, שמע, הוא לא רואה בעיניים, לא בוחל בשום דבר, אכול הכל, אי אפשר לעצור אותו, ונראה לי שבזמן האחרון השתנה משהו, יכול להיות. קודם כל זה נכון, השתנה בי משהו, אבל לא, העמדות שלי לא השתנו, הדעות שלי לא השתנו, הרוח לחימה שלי לא השתנתה, הרצון שלי להביא הישגים יישאר אותו רצון, הדרייב הוא אותו דרייב, הגישה השתנתה. מה זה אומר? השתנתה משום שהגעתי לשלב, בו אני מרגיש שבצד השני של המפה הפוליטית נאטמו כלפיי. הם אפילו לא מוכנים להקשיב. אמרת שבזים לך, נכון? ראיתי... זה חלק מהדברים הקטנים. למרות שהיום בימין, ואני יודע שברוך השם, בימין יש לי אהדה באמת בלתי רגילה, וזה דרך אגב מה שמחזיק אותי. מה שמחזיק אותי ציבורית, מה שמחזיק אותי ברמה האישית, זה האהבה הגדולה שאני מקבל מהימין. זה אהבה בלתי רגילה, באמת. אהבה מטורפת. אבל בשמאל הגיעו לשלב שהם כבר אטומים כלפיי. הם לא מוכנים להקשיב... איך אפשר לשנות את זה? למה שיש לי לומר. אתה עם בנוי... אבל אני אומר לך משהו, אני גם לא מתכוון לנסות לשכנע את השמאל. זה לא שאני עכשיו הולך להיות השליח של השמאל. אני שליח הימין בכל כוחי ובכל העוצמה שיש לי, אבל אני כן רוצה שהשמאל יהיה קשוב, אני כן רוצה שידע שיש לנו עמדות, שלא צריך לפסול אותן מראש. זה עניין אחד. עניין שני גם, תקופת הקורונה הזכירה לכולנו שהוויכוחים והלהט הזה כבר באיזשהו שלב נמאס קצת על הציבור. הציבור רוצה גם יותר שקט, יותר שלווה, יותר אחדות.
כי בסוף אנחנו שותפי גורל. כמו שיש חלילה נגדנו כל מיני ניסיונות לפגוע בנו מבחינה טרוריסטית, אנחנו רואים למשל נגיד את חמאס או את חיזבאללה, כן. שהם תוקפים את ישראל, כולנו מתאחדים ביחד, כולנו משלבים ידיים, וגם משבר הקורונה זה חתיכת מלחמה, זה מאבק לא פשוט. איך אנחנו יכולים באמת לשנות את השיח? שלא יהיה גם אמירות כאלה משני הצדדים. יש דרך שאנחנו יכולים, אתם מנהיגי העם, הנבחרים, מה אנחנו נעשות? הילדים רואים, אתה יודע, הצופים בנו. אילן, אני מסכים לחלוטין, אני רוצה שיהיה ברור. הכיתוב לא מגיע מהימין. חלילה, לא אמרתי. הוא מגיע גם מהשמאל וגם מהימין וגם מהמרכז, בכלל מכל הפוליטיקאים. יש מצב בו אנחנו הגענו לנקודה שהעימותים הפוליטיים שלנו הפכו כבר מזמן להיות אישיים, הם כבר לא תמיד ענייניים, ולכן אני חושב שצריך לעשות שינוי בשיח. השינוי בשיח בסוף יכול להוביל אותנו דווקא להישגים מול הציבור. כי יש ציבור עצום במדינת ישראל שאין לו כוח למלחמות האלה. נכון. הוא רוצה פרקטי. הרי אתם יושבים במזנון הכנסת, אתם כולם סחבקים. נכון. זה רק לנו נראה ככה. אנחנו יודעים להסתדר מאחורי המצלמות. נכון, אז למה אי אפשר להביא את זה לפרונט? אבל כשהמצלמות נדלקות, אנחנו מתחילים להיאבק, והדבר הזה לפעמים יוצא מפרופורציות. הדברים גם הרבה פעמים יוצאים מהקשרם, ואז אנחנו רואים מצבים שהם לא באמת משקפים את המציאות. מאבקים פוליטיים יהיו, אי הסכמות יהיו, ניגודים תמיד יהיו, אבל בסוף יש פה מדינה אחת. אנחנו שותפי גורל, נכון. לטוב ולרע, ולכן אנחנו צריכים לדעת גם לשתף פעולה. בוא נדבר רגע על מיקי הילד, יש לנו תמונות, בוא נציץ רגע בתמונות שלך. כן, זו תמונה שלי עם ההורים שלי. זה אביך שבגיל חמש... זו התמונה היחידה שיש לי עם ההורים שלי. שאתה איבדת אותו, נכון, שהיית בן חמש, תמונת דרכים. כן, כן. פה רואים שכבר היית יושב ראש קואליציה צעיר. פוטנציאל יושב ראש קואליציה, כן. נכון? זו תמונה מרגשת מאוד, משום שאין לי עוד תמונה עם שני ההורים שלי ביחד. אבי נהרג כשהייתי בן חמש, ואחר כך לא יכלנו להצטלם שוב. ברור. אז לכן, זו התמונה היחידה שיש לי עם שני ההורים שלי ביחד. ואיך? מה מביא ילד? אני מאוד אוהב אותה. מה מביא ילד כזה לפוליטיקה? היית בכדורסל? אבא שלי. היית? כן, אביך? אבא שלי, הוא התחיל בפוליטיקה, הוא היה מאוד דומיננטי, הוא אפילו היה מועמד ברשימה של עזר ויצמן לכנסת. נכון, נכון. מועמד למועצת העיר, רצה להיות יושב ראש הסניף, נהרג בגיל 29 ולא הספיק. אני פשוט השלמתי את כל הדברים שהוא לא הספיק. נבחרתי לכנסת, נבחרתי להיות יושב ראש הסניף, סדר כרונולוגי אחר, נבחרתי להיות חבר מועצה, נבחרתי להיות סגן ראש עיר. היום אני מקשים את מה שנקרא החלומות שלי, אבל אבא הוא היה העוגן בעניין הפוליטי, וגדלתי על הסיפורים האלה, וזה כנראה מה שמשך אותי לשם. הוא גאה בך היום? אני באמת בטוח, חד משמעית שכן. תשמע, אנחנו משתדלים פה להראות דברים טובים שהאורחים שלנו עשו, וכל אחד עושה, והרבה, ואתה באמת איש רב עשייה. ברוך השם. על הקו, יש לנו הפתעה בשבילך, אתה צריך לזהות את מי שנמצא איתנו על הקו. אוקיי. לילה טוב מאוד למי שעל הקו. שלום, מיקי. לילה טוב מאוד, כן, שומעים אותך, דבר, בבקשה. הרצל, מה שלומך? הרצל? אתם שומעים אותי? או, שומעים אותך, כן, אוקיי, מיקי כבר... כן, אני שומע אותך. מיקי, במי מדובר? מיקי. כן. זה עמיקם הרצל. אני הייתי רוצה קצת לספר... אני הייתי רוצה קצת לספר על מיקי זוהר. האמת שהוא, הרצל הוא זיהה אותך לפני ש... חבר כנסת מהדרום. כן. אני עובד בחברת קו צידור הנפלת אשקלון. היום היא כבר נקראת אירופה אסיה, כי היינו אז חברה פרטית. התפתחתם, כן. בסיום חוק הזיכיון, והנושא שלנו עולה באוצר ובדת כספים, אז פניתי למיקי זוהר, ולא הקפתי אותו בצורה אישית או משהו כזה. ומיקי נרתם ועזר לנו באהבה, אני חייב להוקיר את הטוב ולהגיד מילה טובה, מיקי תודה, ועברנו מהלך מאוד מאוד קשה, זה לא פשוט סיום חוק הזיכיון של 50 שנה, ומעבר בין חברה ממשלתית, אלא מחברה פרטית לחברה ממשלתית, וזה כרוך בהסכמי עבודה מורכבים. ומיקי עזר. שמירת זכויות עובדים. ומיקי נרתם לכך בוועדת כספים, כחבר בכיר בוועדת כספים, נרתם לכך וצלחנו את כל זה בהצלחה, בזכות מיקי. בלי שום אינטרס, נכון? אצלנו כן. אין פעילות פוליטית בחברה, אני לא חבר ליכוד, לא חבר מרכז ליכוד, אין לנו פה פעילות פוליטית וגיוס עובדים לליכוד או מערך או כל מצלגה אחרת, ובאמת הוא עשה את זה נטו נקי. ואנשים לא מכיר את מיקי באופן אישי, אבל היום אני מכיר את מיקי באופן אישי, ובאמת, חבר אמת, עוזר לאנשים, עזר לחברה שלנו. תודה, אני מודה לך, תודה שחשפת לנו פה מעשה טוב של מיקי, בלי שום אינטרס. זה נשמע כאן כאילו איזה
אתה יודע, איזה קמפיין, אבל לא, העלינו אותך, כי באמת הוא נגע בכם ועזר לכם בלי שום אינטרס. תודה, הרצל, תודה. תראה, גיל, אני אגיד לך מה הנקודה. הנקודה היא שבדרך כלל בתקשורת מבליטים את הדברים השליליים, את הדברים הצהובים, את הדברים המעניינים, מה שנקרא, מבחינת, נניח, הדם שתמיד הם צריכים בשביל להראות לציבור, הנה, הרייטינג שלנו חייב לעלות, כי אנחנו הכי מעניינים. אבל בסוף את העשייה האמיתית, היומיומי, השקטה, אף אחד לא מראה. זה באמת מרגש, ונכון, יש הרבה מאוד דברים שאנחנו חברי הכנסת עושים, ואותם פחות מראים. באמת, בשש שנים האחרונות הקדשתי את חיי לציבור הישראלי באין ספור נושאים, וברוך השם גם היו לו מעט הישגים. יפה. אז אפרופו טוב, אני מביא אותך גם אל הפינה שלנו, שקודם ראינו את השרה מרב כהן מדברת עליך, עכשיו תורך. זה באמת 25 שניות שאתה צריך להגיד מילה טובה. התלבטתי, אמרתי, אולי יאיר, אולי ניקח מפה, אולי... אמרתי, דווקא, אתה יודע מה? נפתלי בנט. אוקיי. 25 שניות. לדבר למצלמה, הנה השעון, מיד רץ. נפתלי בנט הוא ימני, ימני עם עמדות ימין, פועל בעקרונות שאני לפחות בתור ימני מאמין בהם. איש נעים הליכות, כיף מאוד לנהל איתו שיחה, אדם חיובי מאוד, ובסופו של יום אין לי ספק שהוא יהיה איתנו בממשלה הבאה, ובעזרת השם חלק מהקואליציה הבאה, בהנהגת בנימין נתניהו. נשארת לך עוד שנייה, אז אוקיי, אתה חייב לנו שתי שניות. אוקיי, אוקיי. יפה, יפה, זה מרגש לראות באמת שאתם מצליחים להוציא גם מילים טובות על יריבות, אם זה מהצד הזה או מהצד האחר. לפעמים זה כאילו obvious, אבל בסדר, ההשתדלות ברוכה. אנחנו עושים ככל שיש ביכול. יפה מאוד. חשבנו ככה מה היית, אם לא היית... פוליטיקאי, אם לא היית איש עסקים, נדלן, וככה ראיתי בסוף השבוע את הבן שלך, כמה אתה מפרגן לו, ושהוא בכלל בעולם אחר, בעולם רוחני יותר של... יש לי תשובה בשבילך. מוזיקה, כן? אני הייתי המרגן של הבן שלי. תקשיב, אז בוא תראה, לא, כן. לא ידעת לא שזה נשאר. לא ידעת, נכון. בוא נראה, בוא נראה מה יצא לנו, בבקשה. תודה לתומר פיפקו על זה, כן, אז היית אמרגן, לא ידעת ש... ראית, זה באמת מפתיע. השכחה פרטית. באמת כיוונתם לדעת גדולים. תראה, אני אגיד לך משהו, אני מאוד מלווה את העולם של הבן שלי בתחום המוזיקלי. אני גם חושב שיש לו פוטנציאל אדיר. אתה גם יש מוזיקלי, נכון? אתה גם היית. אני יש מאוד מוזיקלי, אבל אני לא, מה שנקרא, ברמה של הבן שלי, אפילו לא קרוב לזה. אבל הוא באמת, יש לו פוטנציאל אדיר, ואני מאוד מלווה את הקריירה שלו, מדהים. שעוד לא התחילה, היא אוטוטו לדעתי תתחיל. יש שם ארגן טוב, עכשיו תפרוץ. אני חושב שזו הנקודה שהוא יפה. אמור לפרוץ בה, ואני מאחל לו בעזרת השם הצלחה גדולה. תשובה במילה. במילה. אוקיי. מה היית משנה בעצמך? במילה אחת? כן. וואו, זה קשה לנו. אחת. במילה אחת. חשבתי שתגיד, אני לא רוצה לשנות כלום, אבל יש לך הרבה. לא, יש בטוח. אוקיי, מה הייתם? במילה אחת? כן, נבחר מילה. הכל פה במילה, אנחנו... אימפולסיביות. אימפולסיביות, יפה. מה היה הדבר הראשון שהיית עושה, לו אתה ראש ממשלה? אני חושב ש... עוד פעם, אתה מבקש במילה אחת. חייב מילה, זה המשחק. טוב, המילה מתבקשת לומר שלום. כל ראש ממשלה צריך לענות את הפוטנציאלי, צריך לענות שאלה כזו. אוקיי. לענות אפשר לעשות יותר מאמצים לדעתך? לענות את התשובה הזו. אבל ראש הממשלה שלנו עושה שלום. ובעניין הזה צריך לומר לזכותו שהוא עושה דברים מדהימים, אם זה השלום שאנחנו רואים כן. באיחוד האמירויות. טוב, אבל, זה 19 אבל, מילים, אני חייב להמשיך לשאלה אבל הבא. אם אתה רוצה מילה אחת... שלום, אוקיי. אז שלום, אבל כשאני אומר שלום, זה שלום גם בתוך עם ישראל. נכון, זה לא חשוב. רק שלום כלפי חוץ. שאלות מהירות, למה אתה הכי מתגעגע בילדות, במילה? להורים. מה יגרום לממשלת האחדות לא להתפרק? מילה? הבנות. מתי הרגשת רע עם עצמך? בפטירה של אמי. לא, רע עם עצמי או רע בתוכי? רע עם עצמך. רע עם עצמי? כן. אוקיי. אז מתי הרגשתי רע עם עצמי? מילה. אני חושב, אבל אני לא אוהב להזכיר את זה, אבל בדיון עם הגברת גולדין. שם שהתפרצתי לדבריה, הרגשתי רע עם עצמי. אוקיי, זה מותר כמה מילים על זה. מה אתה אומר על שלושת הקפים? שקר מוחלט.
שקר, זה בדרך כלל סבלים במילה אחת. משום שלא אמרתי את זה, אמרתי דבר אחר לחלוטין. אוקיי, אמרתי שאדם לא יכול להשיג את שלושת הכ"פים, כסף, כוח וכבוד, הוא צריך לבחור. אני ויתרתי על כסף, אני ויתרתי על כבוד, אני פועל כדי לייצר לעצמי עמדות כוח, שאולי באמצעותם אני אשיג כבוד. זה מה שאמרתי, והפכו את זה למשהו אחר לחלוטין. המשחק שלנו מתפזר פה, אנחנו צריכים במילה. אני משתלט לך פה על התוכנית כדי להעביר את העמדות שלי. המסר, בואו אנחנו נחתוך הכל בעריכה. סתם לא אנחנו. מה ההישג הכי גדול שלך? ההישג הכי גדול שלי זה המשפחה שלי. יש סיכוי שאהיה, במילה? שר אוצר. ומה אתה מאחל לעם ישראל? נחת. או, יפה. איזה יופי, מיקי זוהר, וואו, יש כל כך הרבה שאלות שרציתי על המסור. כבר נגמר אותו? כבר נגמר לנו הזמן, צערי. צריך לדבר עם ההפקה, שיעריכו פה את השעות. תסדר לנו תקציב, שנעריך פה את הכל. אל תגידו, אחרי זה יגידו ניגוד עניינים. וואו, מיקי, תודה, וכדורסל, ומסורת, ולא דיברנו על כל העניינים האלה. אני מודה לך שבאת לפה. תודה רבה, נהניתי מכל רגע. להצלחה בכל העניינים. אנחנו מיד אחרי הפרסומות נהיה פה עם עדי זינגר, מקטעים הכי חמים ברשת. אל תלכו לשום מקום, נחמם אתכם. בואו. לילה טוב מאוד, לעדי זינגר, שחקנית וחיית רע, הרשת שלנו. מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? שם אחלה אל, אנחנו לא מתלוננים. יפי. מה הבאת לנו היום? איזה דברים יפים רצים ברשת, בסוף שבוע הזה נגיד, מה? טוב, אז היום אני רוצה לספר לך על ארגון מקסים שנקרא ידידים, סיוע בדרכים, שמה שהם עושים הם מעניקים עזרה ראשונה, לא רפואית, לכל מיני תקלות שעשויות לצוץ ברכב. כל מי שנתקע. כן, ברכב ואפילו בבית. וכל זה בהתנדבות ולא בתשלום. וואו, כמה, יש הרבה חבר'ה בקבוצה הזאת? כן, כן. זה פשוט מסמס SOS כזה ובאים לחלץ אותך. בדיוק, והם מגיעים ממש מהר. ואני רוצה להראות לך סרטון של מישהי שמאוד מאוד הופתעה לגלות מי ככה הופיע לעזרתה. וואו, בוא נופתע. בוא נראה, מה היא הופתעה. תסתכלו, ארגון ידידים, ותסתכלו, זה לא גבר, תסתכלו, חמודה כזאת קטנה, בחורה. מלאכית שבאה לעזור, אז תדעו לא רק גברים, בארגון ידידים עובדים גם כאלה בנות שיודעות לעשות את העבודה. תודה לארגון מתנדבים ידידים. איזה יופי, תודה, איזה מלאכים, מלאכים, מדהים. תגידי, התלבטתי מי יותר מתוקה, זאת שמצלמת או מצטלמת. שתי מתוקות, אנחנו בעד מלאכיות שמאירות ומסמכות אותנו, תמשיכו לעשות טוב ידידים, כל הכבוד. מה יש לנו עוד? אני רוצה לספר לך על פסיכולוג ספרדי בשם פפה אולמדו, שיצר רשימת שירים ובעצם השמיע אותם לחולי אלצהיימר, בניסיון לעורר אצלם כל מיני זיכרונות נשכחים. ואני רוצה שתראה סרטון באמת מדהים. ראית את זה? זה ממש מדהים. הוא פשוט ניסה לבדוק מה פועל על המוח גם כשחלקים אחרים מנוונים, פה בעצם חולי אלצהיימר. אז בואו תראו את... תראו את הרגדנית המרגשת הזאת, זה מטורף. ברטה גונזלס. הגברת הזאת הייתה פרימה בלרינה, ברטה גונזלס, והנה המוח שלה, זה מדהים, זוכר מה היא עשתה על הבמה בשעתו. מדהים. איך היא נעה ודברים אחרים, היא מתקשה בהם כמובן. וואו. שווה לראות, חברים, תעקבו ותראו את הדבר המרגש הזה. נפלאות המוח. עדי, מה יש לנו עוד? עוד. תעקבו בבית, כדאי לך לראות את זה. אני ממש ממליצה לצפות בסרטון המלא, כי זה באמת מרגש. נכון, נכון, זה מיוחד מאוד. מה? חיות. נכון, הסרטון הבא זה מקבץ של חיות. מקבץ, אין כמו חיות. איבדו את היציבות שלהם, בוא נגיד ככה. חיית הרשת, בואו נראה. הלך המסך. וואו, זה קרח. זה תופעה, זו תופעה. לא יציב. אלו הן החיות הלא יציבות. או, וזה מרגש. תראה איזה חמוד. שימו לב, הוא רואה את מלך החיות, והוא מגיב לזה, מתרגש. כמעט כמו הפרימה בלרינה.
זה ממש מגרה אצלו משהו, הסרטון הזה. אצלו זה חוסר יציבות רגשי. כן, הכלב הזה, הוא, כן, עם פופקורן, לא צריך, לא צריך בונזו וכאלה. מה? לא, אני אומרת, מי לא מתרגש ממלך האריות? נכון, זה טריוויאלי, יפה. אוקיי, הדבר האחרון שיש לנו היום, יום שישי ה-13. שהיה ממש לא מזמן. והכנתי ככה מקבץ קטן של סרטונים לכבוד האירוע, שאני מקווה שעבר על כולם בשלום. בשלום, אבל הרבה פה מה שנראה, הם כאילו מנסים לשרוד את התאריך הזה. כן, בדיוק. אבל נראה. חייב לרוץ לאיקאה. זה כבר כן כואב. אבל הוא נחלץ בשלום. זה הכל בתאריך הזה, נכון? לכולם? וואו, פספסנו את המזרון. זה לא רוצה לראות? אוי, למה לא הרכבנו את זה לפני ש... אוי, אוי. כן. חברים, אל תנסו את זה בבית. יואו, עדי היקרה, תודה רבה, תודה שהיית איתנו. תחזרי לנו בשבוע הבא עם עוד דברים מסמכים, מרגשים וגם קצת הקלות. שיהיה רק טוב, תודה. תודה. תודה לכל מי שהיה איתנו, כמובן לעדי זינגר. תודה למיקי זוהר. תודה לכם שהייתם איתנו. מיד אחרינו, עדן הראל מארחת את הזמר קובי פרץ. מחר יהיו פה הרבה הפתעות וגם אסף אשתר אחד. כדאי להיות פה. תעשו טוב, תחשבו טוב ותהיו טוב. מחר גם. שיהיה לכם לילה טוב מאוד. מציינים את ראש חודש כסלב, שיהיה לכם חודש טוב, אה? החודש הזה נזכר בתנ"ך פעמיים, בספר זכריה ובספר נחמיה. מקור השם כסלב או כסליו, מגיע מבבל, מהשפה האשורית. הוא נקרא גם חודש כסליימו, או איך שתתו את זה. יש המקשרים בין שם החודש למילה כסליה, שפירושה תקווה או ביטחון, כאשר הכוונה היא תקווה שירדו בו גשמי ברכה בחורף הזה. מזל החודש הוא קשת. הקשת הייתה עוד ברית לנוח שלא ישובו גשמי המבול הארסניים. לכן היא מכוונת כלפי מעלה ולא כלפי בני האדם, כדי שתמיד הכל יהיה כלפי מעלה ולא כלפינו. כסלב, לשון כיסוי לו. בחודש הזה החורף מתחיל, הימים מתקצרים והטבע מתכנס בעשרה חורפית כזאת. המגמה הזו מתהפכת בחג החנוכה, שהחל בכ"ה בכסלב, עליו נדבר בעתיד, כ"ה 25, המילה 25, מבראשית היא אור. והחג הזה מסמל את ניצחון האור על החושך, את הניצחון של המכבים על היוונים. בחודש הזה חלים חגים רבים. ואחד החשובים בהם, ממועדי החסידות, חסידות חב"ד, הוא י"ט כסלב, חג החגים, ראש השנה לחסידות, חג הגאולה ויציאתו לחירות של בעלת תניא, אדמו"ר הזקן, מן המאסר. מיד עם צאתו, חגגו החסידים בחגיגה המונית. אפרופו המונית, הוא הגיע כבר הנהג? מה איתו?